זה שיר מיוחד על אישה מיוחדת במינה, אישה שאוהבת לעמוד על שלה, אישה שלא מקשיבה לאף אחד. איזו אישה זאת? אשתו של נווה, עם ניחוחות של נסיכה מאירופה, יושבת בקפה שותה מילצ'יק מוקה, היא מזמינה למסיבה בביתה. מסיבה? מסיבה, אתה איתה? ואתה? נווה לא נמצא. כן, היא אומרת שיחזור מאוחר, אז מתפשטים ולמיטה כי מותר. פתאום נווה בדלת, מה הוא ימצא? קצת הקדים, קצת מוקדם, קצת רוצים לשים חולצה. נווה, נו, מה למה לא מודיע? קצת לפני שאתה מגיע, אתה אמור לבוא מחר. נווה, למה ככה לא הודעת? 2 דקות לפני שבאת, זה יוצר מצב מוזר. נווה המסכן, אשתו הרימה אז עליו את הכל. ברחוב הוא מסתובב מאתמול. כן, אז לבקש סליחה הביתה נכנס. קצת הקדים, קצת מוקדם, קצת רוצים לשים מכנס. נווה, נו, מה למה לא מודיע? קצת לפני שאתה מגיע, אתה אמור לבוא מחר. נווה המסכן